היי לכולם, זאת שוב אני מורן מתזונה משנה בריאות. היום אנחנו נכין רביולי. הוא קל להכנה, הוא טעים, הוא מכיל ירקות ואגוזים. המרכיבים לרביולי: קולורבי אחד, חצי לימון, אפשר גם קטן יותר, סלק אחד, חצי כוס אגוזי לוז מושרים לשש שעות, טימין טרי או מיובש וקצת כוסברה. את המנה שאנחנו הולכים להכין היום של הרביולי אני ממש אוהבת לאכול לצד סלט חסה מרענן. בואו נתחיל. אז ככה, אני חותכת את הקולורבי שאנחנו נכין ממנו את הפרוסות של הרביולי עם מנדולינה. היא נורא חדה, צריך להיזהר איתה. מי שאין לו מנדולינה בבית יכול לפרוס פשוט פרוסות דקות עם סכין. אני מקלפת את הקולורבי. במקום קולורבי אפשר להשתמש גם בסלק או לפת אם אוהבים. עכשיו אנחנו הולכים להכין את הגבינה. המלית של הרביולי יהיה גבינת אגוזי לוז עם טימין. אני שמה קצת מיץ לימון. כחצי כוס מים. זו הגבינה שהתקבלה לנו, גבינת אגוזי לוז. אנחנו נשים כל פעם כפית קטנה לרביולי. זה העובי של הרביולי. אני לוקחת בכפית כחצי כפית של הגבינת אגוזי לוז. מניחה באמצע ומקפלת. ברגע שהקולורבי חתוך ממש דק, זה יתקפל ממש בקלות. אם הקולורבי חתוך פחות דק, מה שאפשר לעשות זה לקפל את הקצוות של הקולורבי. בצורה כזאת מקפלים ועד לוחצים פה. ובעצם היא נשבר כדי שזה יתקפל. אוקיי, זו המנה של הרביולי, היא עוד לא מוכנה, זה מחצית הדרך. בינתיים סיימנו עם להכין את הרביולי קולורבי, עכשיו אנחנו נכין את הרוטב. עכשיו אנחנו הולכים להוסיף רוטב סלק למנה. גם בשביל שהצבע יהיה יותר מעניין, וגם כדי שיהיה יותר טעים. אז אני מקלפת את הסלק. נוסיף קצת מים. בערך כחצי כוס ונפעיל את הבלנדר. והמנה מוכנה. מתכונים כאלו ואחרים ניתן למצוא בספר שלי, תזונה משנה בריאות. את המנה הזו שאנחנו מכינים היום של הרביולי אני ממש אוהבת לאכול לצד סלט חסה מרענן שנותן קונטרה לרביולי. את כל פעם מסיפה לך, ואז אני צריכה לך. תחזרי לנקודה. מי שבכל זאת אוכל קטניות, אני ממליצה להמביט אותם.
ההמבטה מאפשרת לגוף לעכל את זה יותר בקלות. אני מחוקת בידיים שלישית חמור. אנחנו לא צריכים חלבון מהחי בכדי לחיות. וזהו, על שאר החלבון אני אדבר וזהו. אתה יכול לקרוא אתכם, זהו. היום אנחנו הולכים לדבר על סידן. כולנו גדלנו... טוב. כולנו...